אמרו לי שאתה בחול בכלל. לא, לא, נסע, כינוס. לעילוי נשמת יעקב בן מסעודי לרפואת מזל בת מסעודה. שלחת השם גם יוסף בן חממה. שלחו שם שלעילוי נשמת. רגע, איפה ליאור? לעילוי נשמת יוסף בן חממה. וגם שהשיעור יהיה לזכות ביתי, נולדה לי בת לפני יומיים ברוך השם, שם אשכנזי קלאסי, פריידה רצה בת רבקה. שלא יודע לאן היא רצה. היא טסה. פריידה טסה הייתי צריך לקרוא לה, לא פריידה רצה. ושאלה רפואת אשתי שתהיה חזקה ובריאה, רבקה בת אסתר, בעזרת השם, שכל אחד שהוא צריך ברכות, ילדים, שמחה. גם לזכותה השיעור הזה, שאלתי אותה אולי אני אבטל את השיעור יום רביעי, בדיוק חזרנו מבית רפואה, אמרה לי, לך לשיעור, אז שיהיה לזכותה השיעור. אני מקווה שככה ימים, יומיים האלה, שלוש הימים האלה, נצליח להיות בריכוז. אז אם זה בת, אז ניגע משהו שקשור לבנות. בכלל כתוב בת תחילה סימן יפה לבנים, אז הראשון אצלי זה בן. אבל אמרתי, בגלל שכבר שתי בנות, אז זה בת תחילה, זה שיש בן, הוא בטל ברוב. אז זה עדיין בת תחילה, זה אומר שיהיה הרבה בנים עדיין. אז זה לא שיש לנו משהו נגד בנות. בהקשר הזה, י' מחשוון מציינים הרבה בעם ישראל את הילולת רחל אמנו, יש כאלה שחולקים. שזה לא היה, כי בפשוטו של מקרה מוכח אחרת. בכל אופן, בסופו של דבר ברוב עם ישראל מציינים את י' מחשוון כיום פטירתה של רחל אמנו, וזה רחל אמנו, אז תמיד אפשר לדבר על אמא. באיזשהו ספר כתוב שבנימין הולך. י' מחשוון. אז בכל אופן, אבל לזה שיהודים, רחל אמנו שייכת בכל רגע נתון, כי זה אמא שלנו, אז היא אמא שייכת תמיד בכל רגע נתון. אז איזשהו נקודה, שבכלל מסמל מה זה אמא יהודיה, מה זה האישה היהודיה. אז כתוב, יש שכר לפעולתך, מה זה שכר לפעולתך? אחד הדברים זה זה שרחל הסכימה, הפעולה של הזאת שהסכימה לוותר על הקבורה במערת המכפלה, יישר כוח. ונקברה עליהם הדרך. למה נקברה עליהם הדרך? שיבוא נבוזרדן ויגלה את בניה, והם יעברו דרך קבר רחל ויוכלו להתפלל אצל האמא שלהם. אז היא ויתרה על המעלה הגדולה. שלהיקבר במערת המכפלה בשביל הילדים שלה. כאן בעצם תמון מה זה אישה יהודיה, מה בעצם היא ויתרה. להיקבר במערת המכפלה, מערת המכפלה גבוה, צריך נמוך יותר, חזק יותר? נמוך יותר, אוקיי, כך לפה. ברוך אתה עדינו אלים לאחרים שאלה כלים יתבואו. דרך אגב, ברור קבע שהמערת המכפלה קשורה ליהודים. מי זה ההוא? מי זה ההוא? קבע. מספרים שכומר שאל את יונתן, את רבי יונתן נייבי, שתשאל אותו כומר, אמר לו, ביהדות כתוב אחרי רבים להטות. אחרי רבים להטות, נו, רוב האנשים נוצרים, מאמינים בעבודה זרה, מה כתוב לכם בתורה, אחרי רבים להטות. אז רבי יונתן נייבי שיצא איתו החוצה, אמר, באמת שאלה מעניינת, ככה נגרר איתו בשיחה. פתאום מסתכל, אומר לו, אתה רואה את המלאכים שם? שמיים, אז הכומר מסתכל. רבי יונתן אבישית אומר לו, רואה מלאכים, הוא ידע שרבי יונתן אבישית לא שייך לשקר, אז הוא אמר, תן לי שנייה, הסתכל. הסתכל טוב, הוא אומר, הוריד את המשקפיים, לא היה, אולי היה את הזכוכית מגדלת. אומר, אני רואה קצת. עכשיו, הולכים אנשים, רואים את הרב של העיר, להבדיל הכומר של העיר, מסתכלים משהו למעלה. אז הם שומעים, מדברים על המלאכים, אז בן אדם אומר לבן אדם שני, אתה רואה את המלאכים? כולם התחילו לראות את המלאכים. כל העיר עומדת, רואה מלאכים. מסתובב רבי יונתן אבישית ואומר לכומר, אומר לו, אתה רואה? אני המצאתי שיש מלאכים, כל העיר אומרת שיש מלאכים בשמיים. זה אחרי רבים להטות, זה לא רוב, זה רוב הסנהדרין. הרוב קובע, דמוקרטיה. ביהדות אין דמוקרטיה, רוב הרבנים קובעים. לא רוב הקהל קובע, גם ברבנים, רק מי שנבחר להיות בסנהדרין. רוב מי שנבחר להיות בסנהדרין, הוא יקבע. אני צריך לדעת את זה, שאומרים אחרי רבים להטות, לא הכוונה הרוב, משאל עם. הרי רוב האנשים יכול לבוא איזשהו כריזמט, ולסחוף את הציבור, וכולם יגידו אחריו. רק רוב של אנשים שהם אנשי מלאים חוכמה, תורה ועירה, בתוכם הולכים אחרי הרוב, גם הם. אני אגדל בבית של דיין, אני יודע מה זה, יכול להיות קרבות אימים בין דיינים על תיקים מסוימים, ואומרים אחרי רבים להטות, כי כל אחד מהם הוא גדול בתורה, יודע את העניינים, והם צריכים להתבטל גם, זה לא נעים לדיין, שיש נגיד תיק שיושבים עליו אולי לפעמים ארבעה, חמישה דיינים, גם יש תיקים מסובכים, או שבעה דיינים,
וממש מסובך, ושניים לא מסכימים, והם צריכים לבטל את דעתם לדעת הרוב. אם הם לא מבטלים את דעתם לדעת הרוב, הם עושים הפך ההלכה. זאת אומרת, הם צריכים להתבטל לדעת הרוב. זה הכוח של התורה, זה אחרי רבים להטות בתוך מי שהגיע לפסגה שיכול לדון דין תורה, אז אומרים, אחרי רבים להטות. בכל אופן, אז אנחנו הגענו לזה דיברנו על מערת המכפלה, האום אמר הרבה דברים. על האום יש פסוק, על הבניין של האום, מי שיודע, יש בניו יורק, את הפסוק, וחיתתו חרבותם לעתים. אז הרבי שהוא דיבר על האום, הרבה פעמים זה מה שהוא דרש מהם, שיקשיבו לפסוק שהם שמו על הקיר. זאת אומרת, זה האידיאל, הרי האידיאל של האום זה לעשות שלום בעולם. זה הכנה לביאת המשיח, זה שיהיה ברור. עם כל החושך, הרבי אמר לביבי, שהוא נמצא במקום שהוא כולו חושך, או ששקרים וחושך, והוא צריך להדליק שמור, אבל אחרי הכל, מה שעומד מאחורי זה, זה חומר לב מלאכים ושרים ביד השם, זה שהיום יש אום, אחרי הכל, כמה שהם מלאים שקר וכולי, אבל ההכרזה שלהם היא שלום שלום, והם מנסים כביכול לעמוד מאחורי המילה הזאת בדברים מסוימים. וזה הכנה לביאת המשיח, משיח יבוא יעמוד ייתן נאום באום. הנאום שלו יתאים שם, אתם אומרים שלום שלום, אז הנה, זה השלום האמיתי שצריך להיות. בכל אופן, אז רחל אמנו ויתרה על הקבורה במערת המכפלה. בוא ניכנס רגע לראש של רחל אמנו, אם אפשר. רחל אמנו עומדת ואומרת, אני יכולה להיקבר עם אדם הראשון. אדם הראשון כתוב שהעקב שברגליו היה מחה גלגל עיניו של חמה. הוא היה מסנבר את החמה, העוצמה של הקדושה של אדם הראשון. כל הנשמות תלויות באדם הראשון. אברהם אבינו, מי צריך לדבר? יצחק, יעקב, האימהות, היא יכולה להיקבר איתם, זה הסוויטה הכי קדושה שיש בעולם הזה. כל התפילות עוברות דרך מערת המכפלה. אז אומרים, עוברות דרך ירושלים, דרך מערת המכפלה, יש כמה תיווכים, יש אומרים שזה עובר דרך מערת המכפלה ומשם לירושלים, יש אומרים ירושלים דרך מערת המכפלה, יש כמה תיווכים על העניין הזה. היא מפספסת את זה והיא נקברת איפשהו בדרך. זה אישה יהודיה. מה זה אישה יהודיה? רבי סעדיה גאון כותב, או אחד הגאונים, אני כבר לא, אולי אני לא מדייק, אחד הגאונים כותב שהסיבה שהתורה פתרה נשים ממצוות עשה שהזמן גרמה, נשים לא צריכות להניח תפילין, לא צריכות לשים תלית. זה בגלל שנשים הם סוג ב', אומר רבי סעדיה הרס"ג, אומר שהסיבה שהן פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה, כי התורה הטילה עליה את צורכי הבית, היא מתעסקת עם עניינים של הבית, אז היא פתרה אותה ממצוות עשה שהזמן גרמה. אם מסתכלים בעדינות על העניין הזה, זה אותו רחל אמנו. רחל אמנו מוותרת להיקבר על מערת המכפלה. תיקברי מערת המכפלה, תקבלי את כל הקדושה. אברהם אבינו מצידך, יעקב, האימהות, הכל קדושה שם. היא מוותרת על זה. תניחי תפילין, תשימי ציצית. היא מוותרת על זה. מה היא עושה? יש לי בנים שהולכים לגלות עוד 1,000 שנה, עוד יותר, 2,000 שנה, הולכים לגלות הילדים שלי. ואני רוצה שכבר עכשיו יהיה מקום שיהיה בטוח שמתי שהם יגלו יוכלו להתפלל. את מפספסת אברהם אבינו, את מפספסת אדם הראשון, את הולכת להיקבר תקועה באיזשהו חור. זה לא מעניין אותי. אם היהודיה מוכנה לוותר על כל הקדושות, מסירות נפש רוחנית, היא לא עשתה מסירות נפש גשמית. היא מוותרת על הסוויטה הכי קדושה עלי אדמות, המקום הכי רוחני שיש בעולם. אנשים משתגעים, הר הזיתים, רוצים להיקבר שמה, להיקבר שמה. דוד שלי היה צריך לעשות קומבינה שלמה בשביל לקנות, דוד שלי גר בארצות הברית, בשביל לקנות בבית הקברות אפשרי ביטמון, היה צריך לעשות ממש קומבינה לחלקה, להגיע, אולי זה לא לפרסום, הוא היה צריך לעשות, לקנות חלקה בחלקה שהיא לא של חבד בכלל, כי החלקה של חבד כבר תפוסה, שההורים שלו יהיו תמונים ליד הרבי, וגם קנה חלקה בשבילו וכולי, כתוב זה סגולה לאריכות ימים. מה קרה? רחל אמנו מוותרת על הכל. היא אומרת, אני נקברת בדרך בשביל הילדים שלי. זה אישה יהודיה. אישה יהודיה אומרת, אני מוותרת על הכל בשביל הילדים שלי. אומרים הרבה פעמים, ראיתי איזשהו מישהו שכותב על כל היום, זה פלורליזם, פמיניזם. כן, אז ראיתי מישהו שכותב או כותבת, אני כבר לא זוכר, הגיע לידי איזה מאמר. שאומרת, מה, האישה גם רוצה את החוויה של תפילין, גם רוצה את החוויה של עלייה לתורה. מפספסים את הנקודה שהמהות של אישה יהודיה שהיא ויתרה על זה כי היא נעלית מזה. היא מתעסקת עם צורכי הבית. מה זה צורכי הבית? צורכי הבית זה דברים פשוטים. זה דברים שאתה לא מרגיש אגו בהם. אין אדם מתפלל ברצינות, הוא כולו מלא אגו. האישה צריכה אם היא מתפללת, היא צריכה להבריח חצי מהתפילה. פה חצי, הגעתי היום לבית רפואה לשחרר את הגברת, אז היא אומרת, שנייה, היא אומרת, בדיוק הגיע הרופא, והייתי לפני קריאת שמה, הייתה ברכות קריאת שמה, קריאת שמה, אין להם את התפילה כמו אצלנו, עם כל הקשיחות וכל הרצינות, כמה שנרצה, אין להם את החוויה הזאת, הם לא שמה.
כי הן מבטרות על זה. מי מעביר לילד אם הוא יהיה כהן לוי או ישראל? האמא? אבא. אבא. כי כהן זה כהן. אני כהן. לוי זה לוי. ישראל זה היחוס. זה נקרא לזה, זה האגו. זה אגו. זה אגו קדוש. אבל זה אגו. אני כהן. אני לוי. זה האגו הרוחני שלך. את היהדות מי מעביר? האמא. היהדות זה שום דבר. היהדות זה הכל. אבל זה לא איזשהו משהו. מה זה אומר? זה אומר שאתה חכם, זה אומר שאתה כהן, זה אומר שיש לך איזה ייחוס, כלום. אני יהודי. נקודת היהדות שאני קשור לאלוקים אווירה האמא. גבר לא יכול להעביר דבר כזה. גבר השם ישמור שיתחתן עם גויה לא יביא את זה לילדים שלו. גבר יכול לתת כהן לוי ישראל, כמובן רק עם האישה יהודיה, וזה נישואים כשרים, לא חלל וכולי וכולי. הוא יכול להעביר את הכהונה, הוא יכול להעביר את האגו הדתי. את נקודת היהדות מעבירה האמא, כי את זה רואים אצל רחל אמנו. שהיא ויתרה על הקבורה במערת המכפלה בשביל הבנים שלה. היא מוכנה לוותר על הכל, זה נקודת התבטלות כלפי השם. אצל נשים יש נקודה של התבטלות יותר כלפי השם. על דרך הרוב, יש נשים שהשם ישמור לא ככה בחיצוניות. אבל בדרך הטבע, בלי שאשר עשה אלוקים את האדם ישר, האישה אצלה מורגש יותר הטבע של ביטול ואמונה כלפי השם, אצל הגבר זה יותר האגו הרוחני. וזה אישה יהודיה. ולכן נשים פטורות מצוות עשה שהזמן גרמה, ולכן רחל אמנו ויתרה על הקבורה במערת המכפלה. דווקא אותה אנחנו מסמלים כרחל אמנו יותר משרה אמנו. שרה זה אברהם, למה לא מדברים על שרה אמנו ככה? למה לא מדברים על רבקה, עליה? כולם מדברים על רחל אמנו. אז בשיווק, מי שיגיד לי, יש לה קבר לבד, אז זה הרבה יותר... אבל אחרי הכל, מה זה? היא ויתרה על הקבורה במערת המכפלה. זה אמא. אמא מבטרת על הכל, היא מבטרת על הרוחניות שלה. אם כבר נגעתי בזה, וככה הריכוז קצת קשה, לא ישנתי באמת כמה לילות, הייתי צריך להעניק והיה לי צירים וכולי וכולי. שואלים אותי כולם, נו איך הלידה? אמרה, היה לי צירים קשים מאוד. אמרנו תהילים, נו מה עשינו? אנחנו יודעים מה זה. אני לא אכלתי מעץ הדעת. צריכים לדעת את זה, אנשים צריכים להעריך את הנשים שלהם על הלידה וכל הדברים האלה. אנחנו כאילו מתלוננים, את אומרת, מה את עושה? אתה שומע את הוויכוחים, את מנהנדת לי. זה נשים, הן יכולות לסחוב 9 ילדים, תינוק בבטן, ואת הלידה והכל, אם זה היה גברים, לא היה היום ילודה, אנחנו היינו, היה המין האנושי היה בהכחדה, אם גברים היו צריכים ללדת. אתה רואה, אישה, הקדוש ברוך הוא בנה, שהיא בנויה לזה, היא נהנית מזה, היא מתרגשת מזה. אנחנו גם, אבל זה לא אותו דבר, זה צריך, וצריך להעריך את הנשים שלנו. כל פעם שאתה, לפני שאתה כועס, תעריך מי שעומד מולך. אתה נמצא פה, מי דואג בבית, מי דואג לילדים. צריך להעריך. כשמתחיל מסתכל הכל, הבעיה שאנחנו מסתכלים, אמרתי את זה לפעם בשיעורים, שאנחנו, הרמב״ם כותב שאדם צריך לכבד את אשתו יותר מכגופו, לאוהבה כגופו ולכבדה יותר מכגופו. מה זה המשחק לשון הזה? דיברתי על זה אולי בשיעור. לאהוב את האישה כגופך ולכבד אותה יותר מכגופך. מה זה? לפעמים, בן אדם אומר למישהו, תיטעם את זה, טעים. מסתכל, אומר לו, מה חריף? או מתוק, אומר לו, חריף. אומר, אני לא אוהב חריף. תיטעם, תיטעם. לא אוהב חריף. אתה לא, זה טעים, תיטעם. אתה אוהב את הבן אדם, אתה רוצה שהוא גם יאהב את זה, אבל הוא לא אוהב את זה. כבוד זה לכבד את זה שמישהו חושב אחרת ממך. כתוב על תלמידי רבי עקיבא שהם לא נהגו כבוד זה בזה, לא שהם לא אהבו זה בזה. הם אהבו אחד את השני לגמרי. רבי עקיבא סיים דרשה, בא תלמיד אחד לשני, אומר לו, מה אתה כזה רציני? רבי עקיבא דיבר על שמחה. הוא דיבר שצריך לרבות בשמחה. למה אתה כזה רציני? אומר לו, הוא דיבר לרבות, הוא אמר שיהודי צריך להיות בשמחה, אבל הוא דיבר על זה שהכל צריך להיות בתוך יראת אלוקים, הכל צריך להיות ברצינות. הרציני לקח את הדברים של רבי עקיבא לקו של רצינות, הצועל והשמח לקח את הדברים של רבי עקיבא לקו של שמחה, כל אחד אהב את השני, רצה להשפיע עליו, אמר לו, אתה טועה, אתה לא מבין את הרבי. רבי עקיבא אמר ככה, אומר לו, אתה טועה. נהיה ביניהם ויכוח ממקום של אהבה, זה אהבה חונקת. כבוד פירושו של דבר שאתה מכבד את זה שמישהו מבין אחרת ממך. כמובן בתוך מסגרת ההלכה. אתה מבין שמישהו מבין אחרת ממך, ואתה מכבד אותו, ואתה יכול להכיל אותו. וזה בבית, בשלום בית, שבן אדם יודע שאישה שונה ממנו. הגברת שונה מאיתנו, היא לא אותו דבר, לא יעזור. היא שונה, נשים דמעתה מצויה, ואיך אומרים, נשים רחמניות יותר, ונשים דעתם קלות, ומצד שני בינה יתרה ניתנה באישה. כתוב דעת זה התעמקות, בינה זה הרחבה, על להוריד דברים לפרקטיקה, נשים הן יותר טובות. כל אחד והמולטיטאסקינג שיש לנשים. ותעריך את זה, תכבד את זה. תכבד שהיא שונה ממך, תכבד שיש דברים שאצלה זה רגשי. אישה מגיעה אומרת לבעלה, היה לי יום מאוד קשה. נו, מה קרה? אז למה לא עשית ככה? למה עשית ככה? אנחנו מתחילים לתת לה פתרונות. אז כולם מכירים שאישה לא צריכה פתרונות, אישה צריכה להגיד, היה לך יום קשה, וואו, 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 וואו. אתה תגיד לחבר שלך, שהיה לך יום קשה, הוא יגיד לך, וואו, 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 אתה תשלח אותו לאשפוז.
מה וואו וואו, היה לי יום קשה, וואו וואו, נו מה קרה, נו למה לא עשית, למה? זה נהיה אספה, אצל גברים הכל נהיה אספה, אצל נשים זה איזה סדנה, זה, יש היום סדנאות, זה שהוא עברת ריגושים, וצריך לדעת את זה, שזה, שזה התחתנת, הם מגדלים את הילדים שלך עם הסבלנות הזאת ועם האכלה הזאת, זה בקשר לעניין הזה. אם אני חוזר לנקודה, אני רוצה, מתלבט אם להתחיל את זה מהתניה או לא להתחיל את התניה היום, כי זה באמת, שבוע שעבר גם לא התחלנו, זו נקודה כבדה. מצד שני, בוא נראה, אני רוצה לגעת בעוד נקודה. דיברנו שרחל אמנו מסרה את הנפש, מסרה את הקדושה. היא ויתרה על המעלה של להיקבר במערת המכפלה, שזה שיא הקדושה, להיקבר עם אברהם, אבינו, יצחק, שרה והאימהות, והיא מוכרנה להיקבר באיזה שוחור תקוע בשביל הילדים שלה. זה עם היהודיה. היא מוותרת גם על הרוחניות שלה בשביל הילדים שלה. זה מה שקרה פה בעצם. אני רוצה להתעכב על ניסיון העקדה. היה מנהרה בעזה, משהו עכשיו שבלגן, שבטעות, לצערנו, לא התכוונו, בטעות, ממש בטעות, פוצצנו מנהרה ובטעות, ממש בטעות, היו שם אנשים, וממש לצערנו, נהרגו אנשים ממש חפים מפשע, בכירים גדולים, שאמת התביישנו מהשיח הזה, אבל לצערנו, הרגנו כמה מחבלים לצערנו, לא התכוונו חלילה. כן, זה לא בדיחה, אנחנו חיים פה. אבל היה תאונת עבודה, לא התכוונו אם היינו יכולים. תכננו לחמל לשים מים שיהיה קצת ג'קוזי שם, וטעות קרה. בכל אופן, אנחנו רואים, הבני דודים שלנו, הורגים את עצמם, הורגים את הילדים שלהם, מוסרים את הנפש. ילדים בגיל 10 מוסרים את הנפש בשביל האג'נדה שלהם. מה אומרים אברהם אבינו, ניסיון העקדה, מסירות נפש? מעשים שבכל יום שהסונים, הגרועים שבסונים שלנו עושים את זה. מה מיוחד במסירות נפש של העקדה? אז אומרים, זה הילד שלו, אבל אתה רואה, הם שמים לך מתחת לבתי ספר, וההורים שולחים את הילדים בשמחה לשם. זה בניגוד לרצונו, ציווי השם. ציווי השם, בניגוד לרצונו, הוא לא רוצה את זה, השם רצונו, הוא עושה את רצון השם. פה הם עושים את זה, לא, השם לא רוצה את זה, מה שהם עושים. הם אומרים שהשם רוצה. הם אומרים, יודעים שזה לא נכון. אבל אני רוצה להתעכב עוד יותר בפנימיות בעניין הזה. ודאי שהכל קשקושים, הם סתם, הפוך רצון השם, שהרגו את עצמם, איך אומרים, על סוריה. כל הבלגן שם, כתוב בנביא, וסכסכתי מצרים במצרים. צריך להיזהר היום להגיד את זה, עושים שם טבח, כתוב הרחמיו על כל מעשיו, ואם אני אגיד כזה ציטוט, אנשים יכולים לקחת את זה למקומות גרועים, אבל בנביא כתוב, וסכסכתי מצרים במצרים. חלק מהכנה לביאת המשיח, שהשונאי ישראל ירגו אחד את השני. את מי הם הורגים? שלח לי מישהו בפארק המדע, השואה, וכמו שהרגו את היהודים, ככה הורגים בסוריה, ואנחנו שותקים. מחיתי בו מחאה נמרצת, אמרתי לו, מה אתה משווה לשואה? הרי החבר'ה של המורדים האלה, אם הם היו יכולים לעשות לאנשי אסד אותו דבר, הם היו עושים לאותו דבר. זה קבוצות של רוצחים נגד קבוצות של רוצחים. אתה משווה לשואה? שואה עם ישראל, לא רצה לעשות שום דבר, בה הורגו אותו. מה אנחנו רצינו לעשות לנאצים, מה שהם עשו לנו? אחר כך אשרי שיוחז וניפץ את אלולייך אל הסלה, אבל סתם ככה, זה מה שיהודים רצו לעשות, יהודים הסתובבו בפולין וחיפשו לטבוח בגויים, בסוריה זה היה לפני כמה שנים אסד טבח בהם, עכשיו הם טובחים בו, עכשיו הוא טובח בהם, כמה מאפיות שהורגים אחד את השני, בעבוד רשעים רינה, אז אתה מדבר איתי שאתה משווה את זה לשואה? זה שצריך לעצור את זה, צריך לעצור את זה, צריך לעצור שני עבריינים רבים, גם צריך לעצור. אבל אתה מתחיל לרחם על עבריינים, מדובר ברוצחים שפלים שרוצחים רוצחים שפלים. כל אחד מאיתנו, אם היה דורך שם, שניים היו עושים ברית שלא נהרוג אותם. גם את זה, התקשורת כל כך סותמת לאנשים את הראש, שאנשים רואים נבואת הגאולה מול העיניים. כתוב שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את השטח הזה. זה שטח של קני, כניזי וקדמוני. כתוב שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את זה בתורה. אתה רואה שהשטח הזה מאבד שלטון, אין שם שלטון, ומה יגיע, ובסוף יבוא שם איראן, ויבואו זה, ויבואו זה, ויבואו זה. אני חוזר לשאלה הידועה שהרבי שואל. מה מיוחד, לא רק הרבי, כל המפרשים שואלים, מה מיוחד בניסיון העקדה? חנה ושיבת בניה, עם ישראל, אז נתתי דוגמה מערבים, חמרתי פעם. מה ההבדל בין העקדה לבין אל-קאידה? אבל עזוב את הערבים, היום אל-קאידה גם יצאו מהשוק, יש היום חדשים. אבל אני שואל על עם ישראל, נעזוב להבדיל את הגויים ממך שימם. את השונאי ישראל כמובן. מישהו אמר לרבי פעם שהוא חולם, הוא מבקש שהרבי יעביר את זה לגויים. הרבי אמר לו, למה לגויים? לשונאי ישראל. זה גם צריך לדעת. אין לנו משהו נגד הגויים. הגויים, כתוב ש... והנער בן 100 שנה ימות בימות המשיח, זה הולך על הגויים, הם יהיו פה ויהיו עבדים וישרתו אותנו וגם יעבדו את השם. אחר כתוב, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, והשם למלך כל הארץ ביום השם אחד, זה יהיו גויים. יהיו הרבה גויים שישרתו אותנו, ושיהיו חלק מה... יעבדו את השם גם כן, והם חלק מה... הם יהיו חלק מעבודת השם. אתה תראה גויים שמתפללים להשם, והיום יש גם הכנה לזה. אבל בכל אופן, אני מדבר על יהודים. למה חנה ושיבת בניה
נקרא כל בוקר, סיפור שחנה ושבעת בניה. מה מיוחד? שבעה בנים היא אגדה. והיא אמרה, הגמרא מספרת שהיא אמרה, אתה הקטע מזבח אחד, ואני הקטתי שבעה מזבחות. אז מה הרעש מאברהם אבינו? אז הרבה מביאים, תירוץ נראה לי המהר"ל מפראג מביא, שזה היה פתיחת הצינור. כמו שאומרים היום ביידיש, סטארט-אפ. הוא פתח את הצינור. לעשות שיהיה מושג שבן אדם יכול למות בשביל האמונה שלו, זה אברהם אבינו עשה. בשביל הקדוש ברוך הוא, לא בשביל האמונה. בשביל הקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו היה ראשון. חנה ושבעת בניה זה כמו עכשיו, יש לך עוד חברות שעושות פלאפונים, הוא עושה סמסונג כזה, הוא עושה טאץ' כזה, מהיר יותר. זה כבר לא קונץ. הראשון שעשה הוא העיקר. אברהם אבינו היה הראשון. ועל פי קבלה יש לזה יותר הסבר, זאת אומרת, זה לא רק מגילה את זה ראשון. ברגע שאברהם אבינו עשה את זה בעולם, הוא עשה שיהיה אפשרי לעשות את זה. לפני שהוא עשה את זה, זה לא היה אפשרי. כמו שאני אגיד דוגמה, הגמרא אומרת שקטלו את היצר של עבודה זרה. היום אין תאווה לעבוד עבודה זרה. אתה צריך להיות קצת מוזר בשביל לעבוד עבודה זרה. אין תאווה לזה. פעם היה משיכה נפשית, כמו שיש משיכה מינית, היה משיכה לעבוד עבודה זרה. ככה הגמרא אומרת. בהתחלה קטלו גם את היצר של מין, ולא מצאו ביצה של תרנגולת, לא מצאו. קיום העולם הוכחד מזה. אז החזירו את העניין הזה. אבל את המשיכה לעבודה זרה, הורידו. זאת אומרת, מה זה הורידו? היום זה לא קיים נפשית בעולם. זה ירד. כמה שיש את זה, זה לא קיים. זה עניין רוחני שהגמרא אומרת בעצם. שהורידו את היצר של עבודה זרה, אלימו איזושהי תחושה בעולם. אני לוקח את זה למידה טובה, שאברהם אבינו עשה מסירות נפש, הוא הוריד תחושה בעולם בקרב המאמינים בהשם שאפשר למסור את הנפש. אז הכל על שמו. אדמור הזקן באיגרת הקודש בתניא כותב שזה היה הזריזות שלו. הוא מגדיל את השאלה, הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא, עכשיו כל אחד מאיתנו, ידיין איש בנפשי, אתה חוזר הביתה, סוגר את הדלת, פתאום אתה שומע את הקדוש ברוך הוא. מוטי, בבקשה, לך תמסור את הנפש. בטח תמסור את הנפש. יהודים בלי שיגידו להם, הקדוש ברוך הוא יגיד לו, מוטי, תמסור את הנפש. יהודים לאורך כל הדורות, כל מי שיושב פה, לאבות אבותינו, מסרו את הנפש בכל ארץ שהיא. מארצות אשכנז, ארצות המזרח, בתימן, בכולם, כולם מסרו את הנפש. יש לכולנו דודים, דודים זקנים, אני מתכוון בדורות, שמתו על קידוש השם. אלה בגלל זה, ואלה בגלל זה, ואלה בגלל זה. בלי שהקדוש ברוך הוא דיבר איתם. אז הקדוש ברוך הוא מדבר איתך ישירות, מזה אתה עושה רעש. אומר אדמו הזקן שהיה לאברהם אבינו זריזות במסירות נפש. הרי הוא אומר לך להרוג את הבן, אז אתה צריך להתחיל את השנייה. טוב, אז אני הולך. לא, הוא עשה את זה בשמחה. זה החידוש של אברהם אבינו, ככה מביאים. שזה גם נכון. אז היה לנו תשובה ראשונה שהוא פתח את הצינור. זה מיוחד באברהם אבינו. היה לנו תשובה שנייה שהוא עשה את זה בשמחה. הרי הוא מביא תשובה שלישית. והרי הוא אומר ככה, למה מאור כסדים לא עושים רעש? אברהם אבינו בא לו, הוא שבר את הפסלים, באו, אמרו מי שבר את הפסל, אמר הפסל הגדול, אמרו לו פסל גדול לא שובר פסלים, זה היה לפני העידן של הרובוטים, אז לא הגיוני שהוא ישבור את הפסלים, יש מספרים, דרך אגב, על רבי יחיאל מפריז, היה אחד מהראשונים היה בפריז, והיה לו הרבה אויבים, אז הוא עשה להם כל מיני מלכודות, ובתיאור על המלכודות, משמע שהיה לו חשמל, אני מדבר לפני 700 שנה, 800 שנה, מהתיאור שהיה מחבר חוטים והיה יוצא ניצוצות, מהתיאורים של המלכודות שהוא עשה להם, רבי יחיאל מפריז, מוזכר הרבה פעמים בתוספות, פחות בתוספות, בספרי ההלכה הוא מוזכר הרבה, נראה לי בתוספות גם הוא מוזכר פעם, הוא מבעלי התוספות, רבי יחיאל מפריז, אני יחיאל ולמדתי בצרפת, אז למדתי עליו קצת, והראש הישיבה שלנו בצרפת היה יחיאל, אז שם למדנו קצת, אבל הוא מוזכר בתוספות כמה פעמים, רבי יחיאל מפריז הרבה פעמים כתוב, עם סין בסוף. בכל אופן, אז אומר הרבי ככה, למה לא עושים רעש מאור כסדים? אמרו לו תקפוץ, אמרו לו או שאתה מאמין בעבודה זרה או שאנחנו זורקים אותך לאש. אברהם אבינו קפץ לאש, מסר את הנפש. על זה לא כל כך מדברים. עוד יותר, כתוב שהניסיון העקדה הקדוש ברוך הוא אמר שאני בודק אם יש בהם ממש. איך כתוב? שעכשיו אתה ידעתי כי הרי אלוקים אתה. אחרי 10 ניסיונות, הגיע ניסיון העקדה, עכשיו אני יודעת הרי אלוקים. רגע, שהוא קפץ לאש מול כולם, זה לא הרי אלוקים? מה אתם חושבים? אז למה הקדוש ברוך הוא צריך לחכות לניסיון העקדה? הוא קפץ לאש, היה מוכן למות על קידוש השם, עדיין לא ידעתי כי הרי אלוקים אתה. מה זה קפץ? זרקו אותו. קפץ, זרקו, נו. לא, אבל הוא יכול להגיד. הוא יכול להגיד שהוא מאמין בפסלים. הוא היה בשביל האמונה שלו, הוא היה מוכן שיזרקו אותו לאש. אולי זה גם עליו, היה הבן שלו. אה? זה לא היה עליו. כי זה הבן שלו. זה לא היה עליו. זה יותר קל, לא? יותר קשה, יותר קל.
יש הסבר מעניין, אם נגעת בזה, יש הסבר של למה אתה ידעתי כי הרי אלוקים אתה. ידעתי שאתה אוהב אותי. לקפוץ לאש בגלל אהבת השם, זה בסדר. פה אמרתי לך להרוג את הבן שלך, זה גם יש לך יראת אלוקים. אתה ידעתי כי הרי אלוקים אתה. אברהם הוא אבי, ידעתי שאתה אוהב אותי. אבל לכן קפצת לאש ולכן עשית את כל הניסיונות. אבל לבוא להרוג את הבן, זה גם מפחד. כי להרוג בן, זה דבר שבן אדם נפשית לא מסוגל לעשות אותו, אלא אם כן יש לו פשוט פחד. מאהבת השם הוא לא היה מצליח לעשות את זה. מפחד השם הוא עשה את זה. זה אחד ההסברים. אבל הרבי אומר רעיון אחר לגמרי. בן אדם, אנחנו זוכרים כולנו, כל האביב הערבי התחיל מאיזה משוגע ששרף את עצמו בכיכר תחריר, או בכיכר, תחריר, איפה זה תחריר? בתוניס? לא, בצהר. אז איפה זה? בתוניס מישהו שרף את עצמו. בתוניס. בכיכר בתוניס. בן אדם אחד שרף את עצמו, ופה התחיל הבלגן. לא יצויר יש איזשהו צפון בונבון שהחליט שהוא בשביל הטבעונות הולך שורף את עצמו, השם ישמור, שורף את עצמו בשביל הטבעונות, נמאס לו, הוא תלה שלט, נמאס לי מכל זה שאוכלים את התרנגולים וכולי וכולי, שרף את עצמו. כל העולם יגיד, היה בשוודיה איזה משוגע שהיה שנים מרצה על הטבעונות, הלך שרף את עצמו. הוא באמת שרף את עצמו? מצד אחד הוא שרף את עצמו, הוא מסר כאילו את נפשו, מצד שני, האג'נדה שלו היא שיהיה טבעונות בעולם. זה שהוא קפץ לאש, הוא הגדיל את האג'נדה שלו. הוא בן אדם מספיק חזק נפשית, או משוגע לפעמים, אבל בוא נגיד, בוא ניקח אותו כאדם בריא, שהוא מוכן לאבד את החיים שלו בשביל שהאג'נדה שלו תשרוד. כמה פעמים מדברים על אנשים שעשו מהפכים בעולם, בדרום אפריקה, את המחום לו, את הזה שאמר, יש לי חלום, הוא כבר נפטר, הוא כבר הלך לעולמו והכל, אבל היה לו אג'נדה. שערבי מחבל מתאבד, אומרים לו שיהיה לו בגן עדן 70 בתולות, אומרים לו שיהיה לו שכר גדול, הוא בעצם לא מתאבד. הוא לא מתעיין מלשון עין, הוא לא מאבד את עצמו. הוא יש לו אמונה בחיי נצח. הוא מאמין שהוא עכשיו, אחרי שהוא עושה את המעשה הזה, הישות שלו תגדל. הוא פשוט משנה כתובת. הוא לא באמת מאבד את הישות שלו. נותן דוגמה מהמחבלים, השם ישמור, מחשימה. אני הולך לעם ישראל להבדיל לפפי הבדלות. שאברהם אבינו קופץ לאור כסדים. אברהם אבינו מה עשה? ימין בירח, ראה שלא. ימין בשמש, או הפוך, ראה שלא. ניסה, חיפש, הגיע למסקנה שיש אלוקים. התחיל להפיץ כאלוקים בעולם. האג'נדה של אברהם אבינו, המדבקה שלו, הסיסמה שלו הייתה להחזיר עטרה ליושנה. אני רוצה שיחזור המצב כמו שהיה לפני אנוש. הרי עבודה זרה התחילה אצל אנוש. זה הרמב״ם מתאר, מי שראה את זה ברמב״ם זה מדהים. הרמב״ם מתאר איך זה התחיל. זה התחיל שחשבו שזה רצון השם. לקטר ולזבח לשמש והירח. ואז משם התחילו השקרים. הרמב״ם מתאר בהלכות עבודה זרה פרק א'. כל אחד יכול להסתכל ספר המדע, פרק הראשון, מתוק מדבש, הרמב״ם מתאר את סדר השתלשלות עבודה זרה. בימי אנוש טעו בני אדם טעות חמורה. חשבו שרצון הקל לשבח ולהקטיר קטורת וזבחים לשמש והירח. אחר כך חשבו לעוד כוכבים ומזלות, ואז באו השקרנים. שקרנים אמרו, אלוקים אמר ככה, אלוקים אמר ככה. אחר כך אמרו, לא, הכוכב בעצמו התגלה אליי. ואז שכחו את אלוקים, אז הכוכבים נהיו הבעל הבית וכו' וכו'. ככה הרמב"ם מתאר את הסדר של עבודה זרה. זה שאברהם אבינו קופץ לאש באור כסדים, הוא באמת מאבד את הישות שלו? לא. הפוך. כל המאמינים, מה יגידו? מה ירוץ בקבוצות וואטסאפ בתקופת אברהם אבינו? המנהיג שלנו אברהם אבינו שכל הזמן מדבר על אלוקים אחד קפץ לאש. זה אפילו יגביר את האמונה בקרב המאמינים. תראו עד איפה הוא היה מוכן ללכת. הוא היה מוכן לשרוף את הכל בשביל האמונה שלו. זה יגביר עוד יותר דעת קהל. זה לא עדיין מסירות נפש אמיתית. מגיע הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שימו לב ואומר לו, נולד לך בן, הוא בן 37 כבר. זה היה כבר יצחק אבינו עם כל הקדושה, המרכבה, הכל. בן 37, לא היה תינוק. אומר, קח אותו, תהרוג אותו. אין בעיה, בוא נהרוג, אנחנו נעשה טקס, נקרא לכולם, אני מוכן להרוג את הבן שלי. אתה לא הולך להרוג אותו מול אנשים. אף אחד לא הולך לראות. יצחק, זה הזרע שלך, הוא הולך להמשיך את האמונה בהשם אחד. כל החיים מה אברהם אבינו עושה 137 שנה, מפיץ אמונה בכל אחד. אומר לו, ומי הבא כוחו יורש היצר, איך שאומרים, זה יצחק. יצחק הולך להמשיך את האג'נדה שאני עושה מגיל 3. אתה אומר לי להרוג אותו, אין בעיה, אני ארוג אותו מול כולם. ואז אנשים יראו שאני מוכן לאבד את האג'נדה שלי בשביל אלוקים. אומר, לא אלוקים, זה גם על האג'נדה. אני רוצה שתעלה לבד אתה והוא. איפה? אני לא טוב, אז אליעזר יהיה כמה עיתונאים. לא, תשאיר את העיתונאים למטה. נו, אז מי יראה את זה? אף אחד לא יראה. אז מה אני אחזור, מה אני אגיד? הרגתי אותו, השם ביקש, מה? מי ראה, מה ראה? או שכן, או שלא.
פתאום הקדוש ברוך הוא שם את אברהם אבינו בהתמודדות אמיתית של מסירות נפש. מה זה מסירות נפש? תמחוק את כל מה שלמדת. אתה למשל עכשיו שליח חב"ד באנגליה. אתה צריך ללכת עם פפיון, מפית כל היום, אתה מנקה את השפתיים, אתה אנגלי, כולם אומרים כמה אתה קדש שם שמיים, פתאום מתקשר אליך מהמזכירות של הרבי, שליחות חדשה, לך תשפוך צ'ונט בכל שטיח, בכל בית, בן אדם מרוויח מיליון דולר, כנס לכל בן אדם שמרוויח מיליון דולר בשנה, שפוך לו צ'ונט על השטיח, הוראה ישירה ממזכירות של הרבי. אני הכל, כל המדברים שאני השליח, מנומס, הרב המנומס, זה ההוראה. זה הפוך מכל מה שהכנחו אותי. לך, השם ישמור, תעשה משהו נגד כל התורה והמצוות. מגיע הקדוש ברוך הוא אומר לך, תעזוב את כל התורה והמצוות. שנים אני עובד בזה. זה לא תגיד עכשיו ויבוא לבן אדם שהוא חצי קלאץ', עכשיו תעשה משהו הפוך. בן אדם שכל האג'נדה שלו היא הפצת כל אחד. נולד לו ילד בן 37 כבר, והוא רואה שזה הולך להיות יצחק אבינו. הוא הולך להביא יהדות לעולם, אמונה בהשם. בא הקדוש ברוך הוא אומר לו, תהרוג אותו. אומר הרבי, בעניין זה, לא, זה עדיין לא סותר את האג'נדה שלו, כי אם הוא עושה את זה מול כולם, זה מחזק את האג'נדה. הוא אומר לו ללכת להרוג, לשחוט אותו בהר לבד. זה הפוך מכל מה שחונכתי. זה מסירות נפש, וזה יהודי. יהודי עם מסירות נפש, זה לא, הוא לא חושב על השכר בגן עדן. הוא לא חושב על זה שזה משתלם לו. הוא חושב לזה שאין עוד מלבדו ואני חלק מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה שאני מסור את נפשי, אני מוסר את נפשי. זה לא רק את החיים שלי. איך כתוב בפסוק? אם יש את נפשכם לקבור את מתי מלפניי. מה זה נפשכם? אם אתם רוצים, יש את נפשכם מלשון רצון. הפסוק אומר, אין נפשי אל העם הזה. אין לי רצון בעם הזה. המילה נפש זה מסירת הרצון. אני מוסר את כל הרצונות שלי. אין לי רצונות משל עצמי. זה יהודי. יהודי, אמנם אנחנו כולנו, גם יש לנו שכר ועונש, ויודעים את זה. זה הכל סיפור כיסוי. יהודי הוא אברהם אבינו קטן בפנים. אברהם אבינו, אתה ידעתי כי יראה אלוקים, אתה עכשיו התגלה שכל הפעמים שאתה קפצת דור כסדים, וכל הדברים שעשית, זה לא בגלל שזה חלק מהאג'נדה שלך. זה בגלל שאתה קשור לאלוקים. אלוקים לא התעלל בנו. הוא לא אמר לנו יום אחד, תניחו תפילין, מחר זרקו אותם, השם ישמו. הוא היה יכול להגיד כך. תניחו תפילין. הרי אין עניין בתפילין לבד בלי רצון השם. תפילין זה אור של בהמה. תפילין, קלף, אדיו זה צמחים. קלף זה אור של בהמה. זה שום דבר. בא הקדוש ברוך הוא ועושה מזה קודש קודשים, הגבלת העצמות בלשון החסידות. הוא הקבדו את המצוות שהם שלוחי, הוא מכניס את עצמותו ומהותו באור של הבהמה הזאת. זה נהיה קודש קודשים. אדם רוצה להישבע, צריך להחזיק בתפילין. שם נמצא הקדושה של הקדוש ברוך הוא, הכניס את זה בתוך זה. היה יכול להגיד לך, מחר תעשה משהו הפוך. יהודי, מצד אחד, הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה מחוברים לאג'נדה של היהדות, אם אני אומר את זה במילה של אג'נדה, הוא רוצה שנתחבר לתורה ומצוות, ומצד שני, אסור להתבלבל. תורה ומצוות זה של הקדוש ברוך הוא. סיפרתי פעם את הסיפור, שהנכד של רבי עקיבא איגר, ליבה לאיגר, התקרב לחסידות. הוא הגיע לקוצק. קוצק זה חסידות שהיא החסידות אב של גור. זה חסידות, היום היא לא קיימת, קוצק, אבל זה היה חסידות צינית מאוד. לא נגיד צינית, חריפה. מאוד חריפים, חדי לשון, כל האמרות הקוצקאיות נקראות, זה אמרות מאוד קוצניות. הוא הגיע ביום כיפור לראות את האדמו"ר מקוצק, איך הולך שם וכו' וכו'. הסתיימה התפילה, כולם התפזרו, נשארו כמה אברכים. אברך אחד אומר, טוב, אנחנו עושים קידוש עכשיו. הוא עומד בצד, הוא בא להתעניין לראות את החסידות, הוא שמע על החסידים קצת, המשוגעים כאלה. טוב, עושים קידוש, הוא אומר, יום כיפור, אנחנו עושים קידוש? אומר להם, או, הוא עשה תענית דיבור, יום כיפור לא מדבר. או, אמרו, לא, אנחנו נוציא אותך ידי חובה, אל תדאג. או, תביא את היין. שהוא הולך להביא בקבוק יין. הבן אדם, או, תחיל צוק להם, או, הוא עדיין מתעני דיבור. אומרים, לא, אל תדאג, אנחנו לא צריכים לדעת השם ושם האמא בשביל יוציא אותך ידי חובה. אתה תצא ידי חובה בקידוש. הם באים למזוג את הקידוש. הבן אדם מתחיל, יום כיפור. נו, אנחנו נגיד את הנוסח של יום כיפור. משחקים איתו חומרים, בחתול ואכבר. הוא שמע הרבה סיפורים על החסידים. עכשיו הוא רואה, אמר לי, החמיב של אחי, הוא היה אחד מהרבנים הגדולים בסאטמר. אז הוא אמר לי שמה שחינכו בסאטמר, זה שהרבי מדבר ברמקול בשבת לבעלי תשובה. אז בתקופה שסאטמר נלחמו מאוד חזק נגד חב"ד, אז הם אמרו כל מיני דברים נגד הרבי, מאוד חלקו על הרבי. והם אמרו הרבה שקרים.
אז אחד הדברים שהוא אמר שהוא ידע שהרבי מדבר לבעלי תשובה עם רמקול בשבת. הוא בשביל הקירוב הוא מדבר עם רמקול בשבת. הוא אומר, הגעתי, אומר, אני רואה מלאך השם צבאות עומד לי מול העיניים. לא הבנתי מה רצו ממני. כל התזות ששמעתי נפלו. אומר, פעם אחת, הם עברו הרבה טלטלות שם. יש לי שני אחים שנשואים לבנות ממשפחות סאטמר, שניהו חסידי חב"ד. זה סיפור שלם בהזדמנות. ממש הם רצו להרוג אותו. הם, מה זה, הם תפסו אותו. זה הרב בקריית מלאכי, תפסו אותו. כי הוא לימד חסידות שם. אחרי שהיה מלחמת ששת הימים, היה פיצוץ גדול. הרי בדיבר שזה היה ניסים, ואדמור מסתמר אמר שזה היה מעשית רעך. בסדר, אם זה היה נשאר בזה, נשאר חסידים, לקחו את זה למקום של אלימות. הם תקפו את החסידים מאוד חזק. והיה שם רב, ראש ישיבה, שהוא מאוד התקרב לרבי, והוא הפיץ חסידות בסתר. ואז שגילו את זה, הם פשוט לקחו אותו, פשיטו אותו, זרקו אותו בצידי הדרכים. אם אתה יכול, תחתוך את הקטע הזה בסרטון. זה אבא של גיסתי, תלמיד חכם מופלג. ופעם הוא סיפר לי סיפור שהוא בא לרבי, הוא עבר לבורו פארק, הודיעו להודעה ששכרו לו מחסלים. מבחינתם זה לקחו אותם לקאט, חסידות זה קאט, חסידות חב"ד, קאט. שכרו לו מחסלים, נראה, כולם התעוררו. שכרו לו מחסלים, מישהו הודיע לו, זה היה אושן הרבה, הודיעו לו ששכרו לו מחסלים. הבן אדם לא ידע מה לעשות, רץ, נסע מיד, הוא היה גר בבורו פארק, הוא עבר מהשכונה של סאטמר לבורו פארק. הוא נסע לרבי, הוא אמר למזכיר, אני חייב להיכנס לרבי. הודיעו לי ששכרו, ובאמת, תחשבו, הוא היה ראש ישיבה, סחב 40 בחורים איתו לחב"ד. ההורים רצו להרוג אותו. הוא לקח את הילדים לחב"ד. ומבחינתם, אז אני מדבר, זה היה אחרי מלחמת ששת הימים, שהרבי אמר שזה ניסים, זה היה כאילו מחלוקת עם זה, זה מלחמה. היום יש כבר הרבה אדמו"רים מסאטמר מבקרים בבתי חב"ד, תרמו לבתי חב"ד. כל הדברים היום, כל ההתנגדויות, כמו שהיה לרמב"ם, כל מיני התנגדויות, הכל היום נמוג. אבל אז היה שיא המלחמה, שיא המלחמה. הוא הגיע לרבי, הוא אמר לי, תבין מה, זה עוד אחד הדברים, הוא אומר, עדיין הוא לא היה 100% חבדניק בכלל, הוא רק לימד חסידות של הרבי. הוא אמר, זה היה אחד הדברים שתפס אותי מאוד. הוא אומר, המזכיר אמר, אין זמן, הושן הרבה, הרבי מאוד עסוק. הוא אמר, רוצים להרוג אותי. יש הרבה אנשים שרוצים להרוג אותם, הרבי עסוק. אם הרבי יחכה לכל מי שרוצים להרוג אותו, לרבי לא ישנה לנשום. הוא אמר, תקשיב, הרבי הולך להיכנס פה לחדר, תחכה במסדרון, תיגש. חיכה במסדרון, הרבי מגיע, הוא ניגש לרבי, אומר לרבי ש... שמעתי מקור מימן ששכרו לי מאפיה שתוריד אותי. אז הרבי אמר לו, זה הרי אושן הרבה, זה הרי אושן הרבה, צריך להיות בשמחה. הוא נכנס לחדר. הוא אמר, הרבי לא אמר לי, יהיה בסדר, יהיה זה... עכשיו זה אושן הרבה. איך אתה, איפה הדברים האלה בכלל נכנסים באושן הרבה? הוא אומר, הוא רומם אותי למקום אחר. אם אתה מסתכל מהזווית הזאת, באמת זה נהיה ככה. זה פתח בהשם. תחשוב טוב יהיה טוב. בן אדם שחי עם הביטחון שזה אושן הרבה, זה יהיה לו אושן הרבה. אדם שחי שזה דיכאון הרבה, זה יהיה לו דיכאון הרבה. הזוהר אומר שאדם מאיר פנים מלמטה, ככה יהיה לו מלמעלה. אדם מאיר פנים שמחות, השם ייתן לו שמחה. אדם מאיר פנים עצובות, השם ייתן לו, השם ישמור הפוך. אדם צריך תמיד להבין שהוא קובע את המציאות. דע מה למעלה ממך. אתם יודעים מה המגיד מזרית שאומר על זה? הוא מנקד את זה ככה. דע מה למעלה ממך. דע מה למעלה ממך, יש אלוקים למעלה. אומר המגיד מזרית, דע מה למעלה, כל מה שקורה למעלה, כל מה שגוזרים עליך, כל מה שמתרחש איתך ממך, הכל תלוי בך. הכל תלוי בך. דע מה למעלה ממך. אני חוזר לניסיון העקדה. יהודי, לא, אז אני אומר, הקדוש ברוך הוא בחסדו הגדול עשה לנו תורה ומצוות סדירים. לא אמר לנו, יש לנו פחות או יותר אותו שחית מנחה ערבית פה ושם הוספות, קיץ, חורף, מה עושים? הוא לא עשה לנו, לא, אז אני חוזר לסיפור עם ליבה לאיגר. זה מה שרציתי לומר. ואז הוא צועק להם, יום כיפור, אמרו לו, יום כיפור, נעשה את הנוסח של יום כיפור. אז הוא ממש מתחיל, הוא בא לעצור אותם בגופם, הם בסיפור אותו, הם מדייקים שהם לא החזיקו את היין, כי אסור להחזיק יין, יום כיפור, הם עשו את זה כהלכה. בכל אופן, ואז הוא אומר להם, שולחן ערוך! שולחן ערוך, לא מכירים, מה לא מכירים? הוא יצא מדעתו, כל הסיפורים שבא לך, סידים, הוא שומע, אין שולחן ערוך, אין הלכה, לא מכירים. הקדוש ברוך הוא אמר שאסור. ליבה להיגר, ככה קראו לו, אומר שהקדוש ברוך הוא אמר שאסור, אז אנחנו לא נעשה קידוש. הם רצו לחנך אותו שהיסוד של החסידות, דבר ראשון, זה אתה מחובר לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יש לו שולחן ערוך, שולחן ערוך זה לפני 500 שנה, 480, 500, לפניו היה, מה היה? אז היה הרמב״ם, אבל זה לא הרמב״ם, זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שדיבר דרך הרמב״ם, הקדוש ברוך הוא שדיבר דרך שולחן ערוך, הקדוש ברוך הוא שדיבר דרך הרבי, הקדוש ברוך הוא, זה שכינה מדברת דרך גונו. לפעמים מרוב האג'נדה,
אתה שוכח את העיקר. אתה ידעתי כראה אלוקים אתה, חשבתי שאתה נהיית, התחלת לעבוד בהפצת יהדות, וזה נהיה המהות שלך, זה כבר הישות שלך, זה האגו שלך. מספרים על אדמור הזקן, אחרי שהוא הסתלק, היה, נהיה אחד החסידים שלו אדמור, רב אהרון מסטרשלה. הוא לא היה, זה לא היה, זה אדמור של חסידות חב"ד, אבל הוא לא היה אדמור הראשי, אדמור הראשי היה הבן של הרבי, אדמור האמצעי. הרבה חסידים הגדולים הלכו לרב אהרון מסטרשלה בהתחלה. הלכו אליו, כי הרבי האמצעי, הבן של אדמור הזקן, היה ילד, לא ילד, הוא היה צעיר. הצעירים הלכו אליו, המבוגרים, גדולי החסידים הגדולים, או אפילו אלה שהיו בגילו של אדמור הזקן, או גדולים מאדמור הזקן, הלכו לרב אהרון מסטרשלה. אחד מגדולי החסידים הגיע אליו, והיה התעוררות בהתוועדות, ורב אהרון מסטרשלה היה קודש קודשים, עמד על השולחן, התחיל לרקוד. התחיל לרקוד. החסיד הסתכל עליו, אחרי 2-3 דקות שהוא רקד, החסיד עשה אחורה פנה ועזב את החסידות הזאת, חזר לאדמור האמצעי. הוא אמר, למה? אומר, בדקה הראשונה הוא באמת התרגש. אחר כך ירדה לו ההתרגשות והוא נשאר כי הוא כבר עלה על השולחן. זה לא רבי, זה חסיד, זה לא רבי. זה סטנדרטי, זה בן אדם. רבי, הכל אמת. הוא הרגיש שהוא עלה על השולחן שהיה לו התרגשות של קדושה, אני מדבר על חסידים של אדמור הזקן, שכל אחד מהם היה קודש קודשים. ואחרי דקה ירד ההתעוררות הזאת. והוא בכל זאת נשאר לרקוד על השולחן. תחשוב, אתה עולה לשיר, להרקיד, פתאום ירד לך האוויר. אז אתה נשאר, אם אתה זמר. זמר חתונות, פתאום בדיכאון. אז מה, הוא יכול להיות בדיכאון? הוא רוקד, אין מה לעשות. הוא אמר, חסיד אולי כן, רבי הוא לא. חסיד הוא כן, רבי הוא לא. רבי זה הכל עד הסוף. ומה אני אומר את זה? אני לוקח את זה כמשל. אנחנו יהודים, ההלכה אומרת, ההלכה אומרת, זה הקדוש ברוך הוא אומר. זה מה שצריך תמיד להיות בכל עניין, הליכות עולם לו, הקדוש ברוך הוא נמצא בדבר השם, זו הלכה. זה הכל, ואז זה הכל מקבל טעם אחר, זה חסידות. חסידות זה הפנימיות של התורה, היא נותנת את הנשמה. אני מקשר את זה לנקודה של אברהם אבינו, שאברהם אבינו מגיע ואומר לו, הקדוש ברוך הוא, יכול להיות שאור כסדים, אתה התחלת לעבוד בזקה של היהדות. כמו אחד שעובד בזקה. אחד עובד בזקה, מסכן, יפסיקו הפיגועים, לא יודע מה לעשות. הוא כבר מרוב שהוא, איך אומרים, אתה תגיד לרופא שלא יכולים יותר, תגיד מאיפה לי פרנסה, מרוב שהוא נכנס לאג'נדה שהוא צריך להיות רופא, או נכנס לאג'נדה, לחוויית חיים, או מה שתפקיד שלו, הוא שוכח את העיקר שהתפקיד שלו שאנשים יהיו בריאים. התפקיד של אברהם אבינו זה להיות קשור לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא בא ואומר לך, תהפוך את הקערה, תסגור את היהדות, תהרוג את הבן שלך. ואף אחד לא ידע, אתה עושה את זה. ייתן השם, בזכות שדיברנו על, התחלתי עם אישה יהודייה, שזה הכל קשור, כי רחל אמנו, מפה התחלתי, אני מסכם את מה שדיברנו היום. דיברנו שרחל אמנו, אמא יהודייה, מוותרת על קבורה במערת המכפלה, שזה כביכול האג'נדה, זה כביכול הכל. אני קבור במערת המכפלה, אני קשור לאברהם אבינו, היא מוותרת על זה, אני צריכה להיות קשורה לבנים שלי, הם יהיו בגלות, הם יתפללו, אני רוצה להיות קשורה אליהם. היא מוותרת על הכל בשביל הילדים שלה. זה נקודה של התבטלות. אברהם אבינו אומר, אני מוותר על כל האמונה שלי בשביל הקדוש ברוך הוא. זה אומר לנו, בתוך התורה והמצוות כל הזמן לראות איך שאנחנו עושים את זה, כי אנחנו קשורים עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו חיים איתו, אנחנו חושבים עליו, ושאדם לומד חסידות, ואדם קשור לרבי, ואדם עושה את הדברים האלה, אז הוא באמת הוא מתרומם, והוא יכול לראות את הדברים האלה, הוא יכול לחוש את זה, ובאמת תמיד לחשוב כל הזמן על רצון השם באמת, לחיות עם הקדוש ברוך הוא. חסיד רואה את הקדוש ברוך הוא פנים מול פנים, הוא חי איתו. התפילה נותנת את החיות לזה, אבל ואז אתה חי כל היום עם הדבר הזה. גם שיש לך ניסיונות, גם שאתה עושה השם ישמור עבירה. אתה, אם עבירה ומצווה זה רק לפרוטוקול, עשיתי עבירה, אז נפרדתי מהפרוטוקול, אז אני בבעיה, אני צריך לאזן עם משהו. אבל אם עבירה זה בגעת בקדוש ברוך הוא. אשמנו בגדנו, אז אתה מסתכל כביכול לקדוש ברוך הוא, ואתה אומר לו, אשמנו בגדנו, ואתה חוזר בתשובה. אתה מנהל שיח עם אלוקים, אתה לא מנהל שיח עם ספרים. חיים לחיים. שיהיה לי זכות הילדה, פריידה רצה בת רבקה, זה בעצם שיעור ראשון גדול שאני מוסר לזכות הבת, אז שתהיה בעזרת השם חיילת בצבאות השם, שליחה של הרבי ובריאה וחזקה, וכל הברכות, נזכה לגדלה.